ברוך השם, עכשיו רואים את ההתעוררות, ולצערנו הרב זה ברגעים כאלה, אבל רואים אחדות מיוחדת מאוד בעם ישראל, וזה נקודת האמת. האמת מתגלית דווקא בשעת צער כזאת גדולה על שלושה בחורים, שזה ממש דבר נורא. ולכן, אז קודם כל בעזרת השם צריך להתחזק, וכל השיעור יהיה להצלחת ולישועת יעקב נפתלי מנחל דבורה, אייל בן איריס תשורה וגלעד מיכאל בן בת גלים. שקדוש ברוך הוא יושיע אותם במהירות, להחזיר אותם בניסים מופלאים מאוד. דבר נוסף, אנחנו מבקשים כל אחד מה שיכול לקחת דיסקים, לקחת ספרים להפצה, כל אחד מה שיכול לכוון, היום לכוון, על כל מה שעושים היום, לכוון את זה להצלחת השלושה הבחורים. אני רק רוצה להגיד לכם משהו. אתמול, אחרי השיעור בירושלים, ניגש אליי בחור, פעם ראשונה שאני לא מכיר אותו, פעם ראשונה, שאל קצת שאלות, אחרי זה אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו, אמר לי, אני חייל קרבי בגולני. אמרתי, דע לך, אני חזרתי בתשובה, התקרבתי לברסלב, וכמובן, כל הרצון שלי זה להחזיר את כל גולני עכשיו בתשובה. הוא רוצה שגולני יהיו ברסלבים. אז הוא אמר לי, ככה וככה, הוא סיפר לי אתמול, אומר, לקחתי דיסקים, לקחתי את הספר ממעמקים, אומר, אתה לא יודע מה אנחנו עושים. כל היחידה בגולני יושבים כל יום ולומדים את הספר ממעמקים. אומר, אנשים קיבלו על עצמם שבת, אנשים קיבלו על עצמם לנסוע לאומן. אומר, במבצע, אחד המבצעים האחרונים, נראה לי עמוד הענן, הוא אמר לי, כן, עמוד הענן, אומר, בתוך הקרבות, אנחנו הולכים עם הספר, יש לנו הפסקה, לומדים 10 דקות וממשיכים להילחם. אז אמרתי לו, ישר כוח על מה שחיזקת אותי. הוא חיזק אותי, אני חושב שיותר ממה שאני חיזקתי אותו. אז צריך לדעת, היום, ברוך השם, יש התעוררות, יש רצון, יש צמאון עצום, עצום. אנחנו נמצאים בעת גאולה. עת גאולה, משיח בא בהיסח הדעת. וגאולה זה שאנחנו רואים שנשמות ישראל מתקרבות, מתקרבות. לכן העניין של ההפצה זה ממש בנפשנו, צריך לדעת. על ידי שאנחנו עוסקים בהפצה, אנחנו ממתיקים דינים, ממש ממתיקים דינים על עם ישראל. ניגש אליי אתמול יהודי, מאוד מאוד צדיק בירושלים, ממש כפשוטו, בלי לשון גוזמה, אחד מהצדיקים של ירושלים, אמר לי, אשתו לקחה הרבה דיסקים, הלכה להרבה במזביל, יש ימים ששם, יש שם הרבה אנשים מגיעים להתפלל שם, אמר לי, ואני מכיר את אשתו, אשתו זה שרה אימנו בדור הזה, כפשוטו, שרה אימנו בדור הזה, ומזוג של מאוד מאוד צדיקים. אמר לי, חזרה עם כאלה אורות, היא אמרה לי, הגאולה זה רק לעסוק בהפצה. אז באמת זה נכון, זה באמת נכון הנקודה הזאת, אנחנו חייבים, יש יהודי, אי אפשר לדעת איפה הוא נמצא, מה הוא עושה, והוא יכול לקבל דיסק, יכול לקבל ספר, וכל החיים שלו מתהפכים. וזה כל הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה עכשיו רק הנקודה הזאת. עוד יהודי שמתקרב לקדוש ברוך הוא. בשמיים עכשיו לא מחכים על שום דבר. מי שיש לו הרהורי תשובה, הולך בדרך של רבנו, ודאי, הוא בסדר, הוא ברור השם, הוא בדרך הנכונה, בדרך הטובה, הוא בסדר. אבל אנחנו צריכים עכשיו לדאוג מאוד מאוד לרחוקים ולאחרים. זה ממש מצווה, צו השעה, לבטל את כל האויבים, עשית רעך. לכן היום, כל מה שאנחנו לוקחים, כל ההפצה שאנחנו לוקחים, לכוון בזה לישועת השלושה שבועים. ובעזרת השם, ללכת, להפיץ במקומות, לתת לאנשים, לא להתבייש. זה ממש מאירים את הנשמות. כשנותנים דיסקים, נותנים ספרים, צריך לדעת, כפשוטו, אתם לא יודעים, אתם נתתם, אתם לא יודעים מה קורה. אבל אנחנו לפעמים רואים. לפעמים אתה ממש נתת דיסק, הוצאת בן אדם מהשול תחתיות. כמו שנדמה לי שסיפרתי, הגיע ליהודי שבוע שעבר, יהודי חי בפינלנד 13 שנה, יש לו שם בית, הוא עשיר, יש לו יערות שם ליד הבית, הוא הראה לי את התמונות שלו. מה הוא עושה שם בפינלנד? 5 שעות כל יום הוא שומע שיעורים, ושעתיים שלוש הוא הולך שם בשדה, ביער, ומתבודד שם. אז הנשמות ממש צמאות, נשמות צמאות לכל דיבור, לכל התחזקות. לכן נשתדל ביחד כולנו להתחזק מאוד בעניין של ההפצה. כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, לעסוק בזה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.